כל מי שבחמש יחידות מתמטיקה, כיתה י"ב, צריך לדעת את הטריק הבא, ואם אתם לא חמש בכיתה י"ב ויש לכם חברים, שמה תתייגו אותם, כי זה ממש יעזור להם. אז זה הטריק למספרים מרוכבים. שימו לב שיש לכם פה כפתור I ואתם לא יכולים להגיע אליו, זה לא משנה אם תעשו שיפט או אלפא, אבל אם אתם תלחצו מוד, יש לכם פה קומפלקס למספרים מרוכבים, אני אלחץ 2. עכשיו למשל אנחנו נעשה 3 ועוד 4i, ואז זה מוצג בתצוגה אלגברית, אבל אם הייתי רוצה להמיר את זה לתצוגה טריגונומטרית, הייתי לוחץ שיפט קומפלקס, ואז אני אלחץ על 3, אתם רואים, הוא מראה R-Sys-Tater, ואני אלחץ פה 3, ואז אני אעשה שווה. והמחשבון כבר עושה את הכל, הוא גם מגלה לי את הרדיוס, והוא גם מגלה את הזווית הנכונה, דרך אגב, הוא לבד מתאים. כלומר, אנחנו לא נצטרך להתלבט אם להוסיף 180 לפי הטנגנס, הכל כבר בול ברביע הנכון.